מה שהביא את המעצב אלכס מייטליס לעסוק בתחום, היא קודם כל האמונה שהוא יכול לייצר עולם טוב יותר. הוא שונא את המילה סגנון, ובכל פרויקט בוחר לעשות את מה שעוד לא עשו לפניו. מה הייחוד של המשרד שלך? אנחנו עוסקים בכל תחומי העיצוב, מאדריכלות, דרך עיצוב פנים, דרך עיצוב אובייקטים, דרך פיסול, דרך ציור, דרך תכשיטים, דרך כלי בית. וואו. אני אוהב לעצב הכל. עם איזה חומרים אתה אוהב לעבוד? אין חומר שאני לא אוהב לעבוד איתו. שאלה מה עושים איתו. יש לך איזשהו סגנון מסוים שאיתו אתה עובד? אני בעיקר שונא את המילה סגנון. סגנון מתעסק בחלק הכי שטחי והכי מסחרי והכי לא מעניין בעולם העיצוב. אני משתדל לשבור את כל הדעות של כולם על מה זה הסגנון שלי. אתה יכול לנפץ לי איזה מיתוס? אני חושב שיש איזו אמונה שדברים מכוערים זה דברים זולים ודברים יפים זה דברים יקרים. קיור זה לא דבר זול, יופי זה לא דבר יקר. בקיצור, זה לא קשור בכלל לתקציב. מה הדבר הראשון שאתה עושה כשאתה ניגש לפרויקט חדש? אני מסתכל קודם כל לראות מה נעשה באותה תחום. האינסטינקט שלי הוא בהחלט לעשות ההפך מכל מה שנעשה עד היום, או לא יודע מה ההפך, אבל בהחלט לחפש החור השחור שלא טופל באותו שטח. זה תמיד בעיניי האתגר. יש לך איזשהו סימן היכר? אני עובד בהרבה מאוד מדינות בעולם. העבודה שלי בארץ ידועה כעבודה עם הצבע הלבן. לאור הישראלי, בעיניי הלבן הוא עדיין הצבע שהוא הכי לא מעייף. יותר מ-50% מהפרויקטים שלי הם לא לבנים, אבל בארץ הם נוטים להיות לבנים בגלל האור. ומה קורה בחו"ל? בחו"ל האור שונה, אז אתה עושה דברים שונים. המקצוע שלי הוא לא בוואקום, המקצוע שלי הוא מגיב למקום. אז אם אני בחו"ל, האור אחר, החומרים האחרים, האנשים אחרים, אז זה הכל משפיע. טיפ לצופה בבית, לתקופת בנייה, שיפוץ. אורך נשימה ואמון, אבל זה דברים שאתה צריך לפני השיפוץ, לא בתוך כדי השיפוץ, לדאוג שיש לך אותם. נכון.